סייעתא דשמיא, פרשת מצורע יום רביעי. ותובל הכהנת אצבעוי הימניס מן השמן אשר על כפוי השמאליס, והיזו מן השמן מאצבעוי שבע פעמים לפני אדוני, ויטבול כהנא יד אצבעי דימינה מן מישחא דעל ידי דשמאלה, ויד ימין מישחא באצבעי שבז ימין קדם אדוני. לפני השם, אומר רש"י, כנגד בית קודשי הקודשים, לא בבית קודשי, כנגד בית קודשי. ומי עשר השמן אשר על כפו ייתן הכהן על תנוחו איזנה מתאר הימוניס ועל בויין יודוי הימוניס ועל בויין רגלוי הימוניס על דם הו או שום. ומשאר משחדי על ידי ייתן כאן על רום עודנה דמידה כדימינה ועל איליון ידי דימינה ועל איליון רגלי דימינה על דמדה אשמה כאן ועל הבויין של הרגל. והנויסור בשמן אשר על כף הכהן ייתן על ראש המתאר וכיפר עולו והכהן לפני אדוני, ודי ישתר במשחדי על ידה דכהנא ייתן על רישי דמידה כי, ויכפר עלוי כהנא קדם אדוני. יש לו הרי ביד עוד שמן, אז זה עושים לו בום על הראש. ועושו הכהן אסחתוס, וכיפר על המתאר מתום עושוי, ואחר ישחת אסו אילו. ויעבד כהנא יד חטאת ויכפר על דמידה כי מסובתי, ובתרקני כוס יד עלת עם. והעלו הכהן אסועילו ועשה מנחו המזבחו וכיפר עולו והכהן ותוהר. ויעשה כהנא יד עלת אביית מנחת הלמד בך וכיפר עלוי כהנא וידקי. רש"י ואת המנחה, מנחת נסכים של בהמה. ואם דל הוא ואין יודוי מסגס ולוקח כבשחות או שום לסנופו לכפר עולו ואיסור אינסוי לשחות בלול בשמן למנחו ולא יגשומן. ואם מסכן הוא ולית ידי מדבקה ואיסב אימר חד אשמה לארמה לכפר עלוי ואיסרון אסול תחד אפיל במשך למנחה ולוגה דמישך. רש"י, ואיסרון סולת אחד לכבש, זה שהוא אחד יביא יסרון אחד לנסחיו ולוג שמן לתת ממנו על הבהונות, ושמן של נסחי המנחה לא הוזקק ככתוב לפרש, כי זה דברים שרגילים בכל הקורבנות האלה של האשם. נביאים מלוכים בייס פרק ז פסוקים י' ח' י' ת' ופרק ח' פסוקים א' ב' ג'. ויהי כדבר איש האלוהים אל המלך לאמור שתיים שעורים בשקל ושאה סולת בשקל יהיה כעת מחר בשער שומרון. הרי למדנו שהשליש מת ושם למה? כי הוא אמר שלא יכול להיות שיהיה מה שאמר הנביא. ומה הנביא אמר? שיהיה הכל בזול מחר בעוד 24 שעות. הוא לא האמין בזה השליש. אז עכשיו אומר הנביא, כמו שהנביא אמר ככה היה, ואהב הקדמלל נביא ידע דינוי מלכה למימר סטן סורין בסילה ושאה סולטה בסילה יהי כעידנה הדין מחר בתר עדי שומרון. ויען השליש, ומה היה אתמול? ויען השליש את איש האלוהים ויאמר והנה דינוי עושה ערובות בשמיים, היהיה כדבר הזה? ויאמר הנך רואה בעיניך ומשם לא תאכל, ועטב גיבר היית נביאה דע אדוינוי. ואמר ואילו אדוינוי פתח קווין ומחית טובה מן שמיה היהי כפתגם העדין, ואמר העדך זה בעינך ומתאמן לה תיכול. עכשיו מספר את התורה ככה באמת היה. ויהי לו כן, וירמסו אותו העם בשער וימות. ואבלי כן ודע שהוא יתי עם הבטרעה ומית. ואלישע דיבר אל האישה אשר החיה את בנה לאמור, קומי הולכי את וביתך וגורי באשר תגורי, כי קרא אדוני לרעב וגם בעל אל הארץ שבע שנים. ואלישע אמר ללימית את הדעת דאח יהיית ברא למימר, קומי ואזילו את ואנש ביתך ודיירי ואתר דחשר למידר, הרי זמין אדוני כפנה ואף עתיד למיתה על הרעה שבע שנים. ותקום האיש ותעש כדבר איש האלוהים, ותלך היא וביתה ותגור בארץ פלישתים שבע שנים, וקם עתידת ועבדת ועבדת כפתגמת הנביאה דת עינוי ועזלת היא ונש ביתה ועיתותיו עד בערה פלישתה איש ושנין. ויהי מקצה שבע שנים ותשוב האישה מארץ פלישתים,
ותצא לצעוק אל המלך, אל ביתה ואל שדה. מה קרה? היא לא הייתה פה, אז אנשים לקחו לה את השדה. ואהבה מסוף שווה שנין, ותו ותעיד את המער הפלישתאי, ונפקת למקבל, קדם מלכה על ביתה ועל חקלה. כסובי משלי פרק חפי פסוקים ה' עד י', הגו רשע לפני מלך, ויקון בצדק כיסאו. ניטריד רשיעה מן קדם מלכה, והייתה כאן בצדקתה, קורסי אם המלך זורק מלפניו, מוציא מלפניו, לא רוצה שיהיו לידו כל הרשעים, אז ייקון בצדק כיסאו. כך גם ציבור, אומר רשי, אין ציבור נפטרים מעונש עד שיוציאו מתוכם הרשעים ויעשו בהן דין. אל תתהדר לפני מלך, ובמקום גדולים אל תעמוד. לא תשתבהר קדם מלכה, ובדוך תדר רב רבי, לא תקום. רשי, אל תתהדר לפני מלך להראות כבודך, להתגאות לפני מי שגדול ממך. כי טוב שיאמרו לך, עלה הנה מי שתבוא בלא רשותו, ויאמרו לך, צא. אז יותר טוב, חכה שיגידו לך. ואם לא יגידו לך, אז שאלה למטה. אל תתהדר לפני מלך. יש סיפור מאוד יפה על רבי יונסון אייבשיץ, שהמלך הזמין אותו והוא היה עני מרוד. אז הוא הלך ולקח חליפת בגדים יפה מחבר שלו, וככה הוא הגיע לפני המלך. המלך הזה היה ידע קצת תורה של עם ישראל, אז הוא אומר לרבי יונסון אייבשיץ, יש לי אליך שתי קושיות. א', כתוב, אל תתהדר לפני מלך. נו, אז איך אתה בא לפני עם בגדים כל כך יפים? בית, יש לי קושייה עליך, הרי כתוב, יאה עניותה לישראל. אז למה אתה הולך עם בגדים יפים? אמר לו רבי יונסון אייבשיץ, שתי הקושיות מתרצות אחת את השנייה. כיוון שאצלנו עם ישראל יאה עניותה לישראל, אז אצלי הבגדי מלכוס, זה נקרא הבגדים העניים שלי. אבל הרי כתוב, אל תתהדר לפני מלך, לכן אותם השארתי בבית ולקחתי חליפת בגדים יקרה ממישהו אחר לבוא לפניך. כי טוב אמר לך עליהן מהשפילך לפני נדיב אשר ראו עיניך, מתולדתיו לדי מרלך סוכהך, מן דמשפילך קדם שליטה, מן דחזיין עינך. אתה רואה, דברים האלה הם אמת. יותר טוב שיגידו לך בוא הנה, מאשר שיגידו לך לך מפה. אל תצא לריב, מהר פן מה תעשה באחריתם, בהחלים אותך רעיך. להטיפוק בדינה מסר הווית, דלתדון באחריתה, קד יחמיץ יתך, חברך. זאת אומרת, אל תיכנס למריבה אם אתה לא יודע איך יוצאים ממנה. אתה שומע? אל תיכנס למריבה אם אתה לא יודע איך יוצאים ממנה. יכול להיות שבסוף אתה תצא מבוזה מזה. ריבך ריב את רעיך וסוד אחר אל תגל, דינך דון עם חברך ורז עד אוכרן על התגלי. לא תזכיר לו המעשה בדופי אבותיו שמתו. אומר לך רשי, אומר שלמה המלך, ריבך ריב את רעיך. יש לך איתו דין ודברים, דבר איתו. אל תזכיר לו מה שאבותיו עשו. זה לא לעניין. זה לא קשור לריב הזה. פן יחסדך שומע ודיבתך לא תשוב. דלה נחסדך מן דשמע וטיבך להפיך. אומר רשי, פן יחסדך, פן יחרפך השומע, ויקראיך מוציא דיבה. אתה אל דבר על אחרים, אל דבר, יש לך עסק איתו, דבר עליו. דבר איתו, דבר עליו. אל דבר על מה שעשו דורות קודמים. זה לא קשור, אל תכניס את זה לעניין. משנה מסכת בבא בתרא פרק ח', יש נוחלין ומנחילין, ויש נוחלין, אבל לא מנחילין. יהיה מנחילין ולא נוחלין, ולא נוחלין ולא מנחילין. יש כל הסוגים. עכשיו המשנה תסביר. יש נוחלין, ואילו נוחלין ומנחילין. מי זה? האב את הבנים, והבנים את האב. כלומר, האב מוריש לבנים, ואם הבנים מתו בחיי האב, הוא יורש אותם. הבנים את האב, אותו הדבר. והאחים מן האב, גם כן אותו הדבר, הם יורשים ומורישים. כל אלה נוחלין ומנחילין. האיש את אמו, אז הוא יורש אותה, היא יורשת גם אותו? לא. האיש את אשתו ובני החיות הם נוחלין, אבל לא מנחילין. האישה את בניה, והאישה את בעלה ואחי האם, אז הדין הוא שמנחילין ולא נוחלין.
האחים מן האם לא נוחלים וגם לא מנחילים. עכשיו המשנה מלמדת אותנו את סדר הנחלות. סדר הנחלות כך הוא, איש כי ימות ובן אין לו, והעברתם את נחלתו לביתו. כך כתוב בתורה בספר במדבר, פרשת מתות. בן קודם לבת. אם יש בן, אז הבן יורש, הבת לא יורשת. וכל יוצאי יריחו של בן קודמים לבת. ולכן, בת קודמת, סליחה, ולכן מה יהיה הדין אם היה בן והייתה בת? הבן מת ולבן יש בת. אז בת הבן יורשת, והבת, הדודה שלה, לא יורשת. עכשיו, בת קודמת לאחים, כיוון שהיא צאצאית, והם עולים חזרה, זה לא הולך. יוצאי יריחה של בת, גם כן קודמים לאחים. אחים קודמים לאחי האב, למה? כי איך זה הולך? אם נניח רובן מת ואין לו ילדים, אז הנחלה עוברת ליעקב. יעקב כבר מת, אז מי יורש אותו? הבנים שלו. אז הבנים שלו זה האחים של ראובן. אז הם קודמים לאחים של יעקב, כי כדי שהאחים של יעקב ירשו, אנחנו צריכים לעלות עוד דרגה אחת למעלה, להגיע ליצחק, וזה כבר יותר רחוק. אז בת קודמת לאחים, יוצא יריחה של בת קודמים לאחים, אחים קודמים לאחי האב, יוצאי יריחן של אחים קודמים לאחי האב. זה הכלל, כל הקודם בנחלה, יוצאי יריחו קודמים, והאב קודם לכל יוצאי יריחו, כי כל יוצאי יריחו באים ממנו, אז הוא תמיד קודם להם. משנה ג', בנות צלופחד נטלו שלושה חלקים בנחלה, ולמה? חלק אביהם שהיה עם יוצאי מצרים, וחלקו עם אחיו בנכסי חפר שירשו את חפר האבא, ושהיה הצלופחד הוא גם היה בחור, אז הוא נוטל שני חלקים, לכן הם קיבלו שלוש חלקים בארץ ישראל. משנה ד', אחד הבן ואחד הבת בנחלה, אלא שהבן נוטל פי שניים בנכסי האב, ואינו נוטל פי שניים בנכסי האם. מסביר הרב, אחד הבן ואחד הבת בנחלה, הכוונה ככה, אחד הבן ואחד הבת שווין בירושת נכסי האם כבירושת נכסי האב. ואין הפרש בין ירושת נכסי האם לירושת נכסי האב, אלא שהבכור נוטל פי שניים בנכסי האב, ואינו נוטל פי שניים בנכסי האם. והבנות ניזונות מנכסי האב, ואינן ניזונות מנכסי הבן, כי זה עניין של תנאי כתובה. וכתובה כמובן האבא נותן ולא האמא. משנה ה' אומר, איש פלוני בני בכור, לא ייטול פי שניים. איש פלוני בני לא יירש עם אחיו, לא יאמר כלום. שיתנה על מה שכתוב בתורה. המחלק נכסיו לבניו על פיו, ריבה לאחד ומיעט לאחד, וישבה להן את הבכור, אז הדין הוא שדבריו קיימים. ולמה? כאן אומר הרב, משום דמצווה מצווה מחמת מיטה, ושכיב מרע דבריו ככתובים וכמסורים דמי. אז אם הוא עשה צבוע, זה משהו אחר. אם הוא דיבר בלשון ירושה, הוא לא יכול להתנות על מה שכתוב בתורה, כי התורה אמרה מה יורשים. אבל אם הוא מדבר בתורת צבועה ובתורת מתנה, בבקשה. ואם אמר משום ירושה, לא אמר כלום. כתב, בין בתחילה, בין באמצע, בין בסוף, משום מתנה, אז דבריו קיימים. האומר, איש פלוני יירשני במקום שיש בת. ביתי תירשני במקום שיש בן. לא אמר כלום, כי ירושה, התורה אמרה מה זה ירושה. שיתנה על מה שכתוב בתורה. רבי יוחנן מברוקה אומר, אם אומר על מי שהוא ראוי ליורשו, הוא אומר שהוא יירש אותו, אז דבריו קיימים. ועל מי שאין ראוי ליורשו, אין דבריו קיימים. הכותב את נכסיו לאחרים והניח את בניו. השאיר אותם בלי ירושה. מה שעשה עשוי, אבל אין רוח חכמים נוחה הימנו. רבן שמעון בן גמליאל אומר, אם לא היו בניו נוהגים כשורה, זכור לטוב. למה שישאיר להם כסף? כדי שיחללו עם זה שבת? ודאי שלא. משנה ו' אומר, זה בני נאמן. זה אחי אינו נאמן, ונוטל עמו בחלקו. זאת אומרת ככה, הוא לא נאמן להגיד זה אחי, כדי שהוא יקבל חלק אצל כולם. יש פה 10 אחים, ואחד בו אומר, גם זה אח שלנו. כן? אם זה אח שלך, תן לו מהחלק שלך, לא מהחלק שלנו.
אבל זה בני נאמן. מת, יחזרו נכסים למקומן. אם אותו אחד שאמרו עליו שהוא אח מת, והוא קיבל רק ממני, אז הנכסים שלו באים רק אליי. הם לא יכולים להגיד, הוא אח שלנו, אז בוא תן לנו, מה פתאום? נפלו לו נכסים ממקום אחר, במקרה כזה, ירשו אחיו אמו. מי שמת ונמצאת דייתי כי קשורה על יריחו, דייתי כי זה צוואת שכיב מרע. בין מין היורשין, בין מין, אז מה הדין? הרי זו אינה כלום. אינה כלום. למה? אומר הרב, דליקה למימר אחר כתבה ונתנה שם. אפילו אחי, הרי זו אינה כלום שהרי לא גמר להקנות אלא בקבלת השטר. וכאן הוא לא נתן את השטר לאף אחד, ואין שטר לאחר מיטה. זיקה בלאחר בין מן היורשים בין שאינו מן היורשים, אז הדין הוא שדבריו קיימים. למה? לדברי שכיב מרע ככתובים וכמסורים דמי. מה זה זיקה בלאחר? אומר כאן המשנת אליעזר, השכיב מרע זיקה לאחר, דהיינו שלקח שטר שכתוב בו שם אדם וזיקה בה לאדם אחר, ואמר לו, נכסים הכתובים בשטר זה אני מזכה לך בקבלת השטר שתקבל ממני. אז הרי זה קנה, כי דברי שכיב מרע ככתובים וכמסורים. משנה זין, הכותב נכסיו לבניו צריך שיכתוב מהיום ולאחר מיתה. דברי רבי יהודה, רבי יויסי אומר אינו צריך. מה זה שיכתוב מהיום ולאחר מיטה? אומר הרב, דמשמע, גוף הקרקע יהיה קנוי לך מהיום, ולא תאכל הפירות עד לאחר מיטה. ואם לא כתב מהיום, אז הוא לא נתן לו כלום, דין מתנה לאחר מיטה. לכן צריך לכתוב מהיום. אבל רבי יוסי אומר, אינו צריך, למה? דקיימן שכתב בשטר בכך וכך בשבת, אמר לנו פלוני, אהבו עליי עדים, הזמנו של שטר מוכיח עליו שמאותו היום התחילה המתנה. הכותב נכסיו לבנו לאחר מותו, האב אינו, זאת אומרת בשטר כתוב שאחרי מותו הוא נותן לו. האב אינו יכול למכור מפני שהם כתובים לבן. אז נתת לו כבר. והבן אינו יכול למכור מפני שהם ברשות האב. מחר האב מחורין, אבל רק עד שימות. ברגע שהוא מת, הוא כבר נתן את זה. מחר הבן אין ללוקח בהן כלום עד שימות האב. האב תולש ומאכיל לכל מי שירצה, תוך כדי הפירות שייכים לו, ומה שהניח תלוש, הרי הוא של יורשין. זה לא חלק מהקרקע. הניח בנים גדולים וקטנים. אין הגדולים מתפרנסים על הקטנים, ולא הקטנים ניזונים על הגדולים, אלא חולקים בשווה. הניח בנים גדולים וקטנים, הכוונה, אין הגדולים מתפרנסים על הקטנים, הכוונה בלבוש, והקטנים יכולים להגיד להם, אנחנו לא רוצים שתשתמשו בכסף שיש בבית. ולמה? פשוט, ההוצאות של גדולים על לבוש זה הוצאות יותר גדולות מאשר של הקטנים. והקטנים גם כן לא יכולים ליזון על חשבון הבית, כי הגדולים יכולים להגיד להם, ההוצאות שלכם על אוכל הם יותר גדולים מאשר שלנו. אלא חולקים בשווה. נשאו הגדולים, ישאו הקטנים. מה זה נשאו? הכוונה שהם עשו חתונה על חשבון הירושה, אז גם הקטנים מגיע להם את אותו חשבון. ואם אמרו הקטנים, הרי אנו נושאים כדרך שנסתם אתם, אין שומעים להם, אלא מה שנתן להם אביהם, נתן. כלומר, אם זה היה בחיי האב שהגדולים נישאו, אז מה שאבא נתן להם מתנה, הוא נתן. הקטנים לא יכולים להגיד, אבל אתם כשהייתם, זה אבא נתן לכם. אבא נתן, אז הוא נתן. אז ירושה זה סיפור אחר. אם מהירושה הגדולים לקחו, אז גם הקטנים מגיע להם אותו דבר. אבל אם זה לא מהירושה, אלא בחיי האבא, זה לא בחשבון. משנה אחת, הניח בנות גדולות וקטנות, אין הגדולות מתפרנסות על הקטנות, ולא הקטנות ניזונות על הגדולות. הרי במצב שיש בנות, אז הדין הוא שהן מתפרנסות מהירושה, אבל לא אחת על חשבון השנייה, אלא חולקות בשווה. נישאו גדולות, יישאו קטנות. ואם אמרו קטנות, הרי אלו נוסעות כדי שנסתם, אתם בשעה שאבא עוד היה חי, אין שומעים להם.
ורק מה? זה חומר בבנות מבבנים, שהבנות ניזונות על הבנים ואין ניזונות על הבנות. הרי אם יש, אם אין מספיק כסף, זה כבר למדנו, שאם אין מספיק כסף בירושה, אז הבנות ניזונות והבנים לא יורשים. וזה אומר שהבנות ניזונות על חשבון הבנים, אבל לא על חשבון הבנות. גמרא, מסכת בבא בתרא, דף קוף תת וו עמוד א', תנו רבונון בן, כתוב בתורה שבן יורש, אין לי אלא בן. בן הבן או בת הבן או בן בת הבן, מניין? תלמוד לומר, אין לו, כתוב, ובן אין לו, עין עליו. לא רק אם בן ישיר יש לו, גם אם זה בן של הבן או, בן, או בת של הבן, או אפילו בן של הבת של הבן, זה נקרא. בת, כתוב, ועברתם את נחלתו לביתו, ואם בת אין לו, אז אין לי אלא בת. בת הבת ובן הבת, ובת בן הבת מניין. תלמוד לומר, אין לו, עין עליו. המילה אין לו, תלמד אותה כמו כתוב, עין עליו. עד הסוף תחפש אם יש לו עדיין צאצאים. הכיצד? נחלה ממשמשת והולכת עד ראובן. זאת אומרת, אנחנו הולכים למעלה. אם נניח שאדם נפטר ואין לו ילדים, אז מה עושים? נותנים את הירושה כביכול לאבא שלו. אבא שלו כבר מת? מצוין. אז אחים שלו, שהם הבנים של האבא, הם היורשים. נניח שגם לאבא אין עוד ילדים, אז הולכים עוד דור אחד אחורה. ואז בעצם מה שיקרה זה שבני דודים שלו ירשו אותו. וכן על זה הדרך, עד ראובן. שואלת הגמרא, ולימה עד יעקב? למה רק עד ראובן? לכאורה צריך להגיד, עד יעקב זה הולך. אומר אביי, גמירי דלא קלה שיבטה. זה בסדר. אין סיכוי שלראובן לא יהיה ילדים. למה? כי יש לנו גמירי. קיבלנו במסורת, קיבלנו בהבטחה. אין דבר כזה ששבט יחלה. טוב, אומר רב הונה, אומר רב, כל האומר תירש בת עם בת הבן, אפילו נשיא שבישראל אין שומעים לו, שאינן אלא מעשה צדוקים. כיוון שמהתורה, אם יש בן, אז הוא היורש ולא הבת. במקרה שאנחנו מדברים עליו, הבן כבר נפטר, אבל יש לו בת, אז בעצם מה שקורה זה שהדרך הקבר, האבא נפטר, אז הבן יורש בקבר, אחותו שהיא חיה לא יורשת. הבת של הבן היא עכשיו היורשת. ומה עם הדודה? זאת אומרת, הבת של האבא הזה היא לא יורשת. ומי שאומר שהיא תירש, אינו אלא מעשה של צדוקים. דתניה, ב-24 בטבת, תבנה לדיננה, חזרנו לדין שלנו, שאם צדוקים אומרים תירש הבת עם בת הבן, נתפל להם רבן יוחנן בן זכאי, אמר להם, שויתים, מניין זה לכם? ולא היה אדם שהחזירו דבר, חוץ מזקן אחד שהיה מפטפט כנגדו ואומר, ומה בת בנו? הבת של הבן. הבאה מכוח בנו תירשנו, ביתו הבאה מכוחו, לא כל שכן שתירש אותו. אבל על זה ענה לו, רבן יוחנן בן זכאי, קרא עליו את המקרא הזה, אלה בני שעיר אחורי יושבי הארץ, לוטן ושובל וצבעון וענה. הוא כתיב, אלה בני צבעון והיה וענה. נו, אז מה קורה כאן? בני שעיר אחורי זה לוטן ושובל וצבעון וענה. זה בני שעיר אחורי. מצד שני כתוב, בני צבעון והיה וענה. אלא, מלמד שבא צבעון על אמו והוליד את ענה. אז ככה יצא שענה הוא גם הבן של צבעון וגם בן של חורי. בקיצר, זה שמחה וססון מה ששם היה. נו, אומרת הגמרא, מי אמר לך שזה כזה ממזרות שמה? אולי באמת היו שני ענה, ודיל מטרי ענה הוו, אומר רבי, אמינא מילתא דלא אמרה שבור מלכה ומנו שמואל. אני אגיד לך דבר ששמואל לא אמר,
ושמואל היה לו שם כזה, שבור מלכה. שבור מלכה, כך קראו לו החכמים. ומה אמרו? ואיקא דאמרי, אומר רב פופה, אמינא מילתא דלא אמרה שבור מלכה ומנו רבה. אומר קרו, הוא ענה. מה זה הוא ענה? הוא ענה דמי קורא. יופי. אז אם ככה, הוא ענה דמי קורא, מסבירה שהיא... אומר רשי... הרשי רק מסביר למה שמואל נקרא שבור מלכה. אז רשי אומר, לפי שהלכה כמותו בדינים, קרי להכי, והוא שם של מלך פרס. איקא דאמרי, שרב פופה אמר את זה לרבה, ורבה הוא שנקרא שבור מלכה, מסביר רשי, רבה נמי קרי שבור מלכה, משום דהילכת הנמי כבוסי, לבד משדה עניין ומחצה, דהילכת כרב יוסף. אז כיוון שהלכה כמותם בכל מקום, לכן קראו להם שבור מלכה. בכל אופן, מה התשובה שלו? כתוב, הוא ענה, הוא ענה דמי קורא. יופי. אומרת הגמרא, אומר לי, רבי, בכך אתה פוטריני? שואל אותו אותו צדוקי, וזה מה שאתה עונה לי? מה הבעיה? אומר רשי, ביטמיה, הלו גם אני מודה לך דבן הבן יורש את זקנו. ואפילו במקום שיש בת, אני מסכים עם זה. אבל בת הבת, אמרינן שתירש הבת, אמא. אומר לי, אומר לו, אז רבי יוחנן ענה לו לאותו צדוקי, שויטה, ולא תהיה תורה שלימה שלנו כשיחה בתלה שלכם? מה לבת בנו, שכן איפה כוחה במקום האחים? בת בנו, איפה כוחה במקום אחים. תאמר בביתו, שהוא רק כוחה במקום אחים. מה היה פה אם היה... לרובן היה שלושה ילדים, אברהם, יצחק ויעקב. אברהם נפטר ויש לו בת. אז הבת שלו יורשת גם ביחד עם יעקב ויצחק. ומה הדין אם ליעקב ויצחק יש אחות יורשת? ודאי שלא. אז אם בת הבן איפה כוחה במקום שיש אחים, ואילו האחות לא תירש, תאמר בביתו שהוא רק כוחה במקום אחים, וניצחו, ואותו היום עשו יום טוב. בגלל זה, אותו היום עשו יום טוב, למה? כיוון שהצליחו לנצח את הצדוקים ולהוכיח שבת הבן יורשת, והדודה שלה, אם יש לה דודה, לא יורשת ביחד איתה. אומר הזוהר הקדוש פרשת מצורע דף נ"ג עמוד א', זאת תהיה תורת המצורע, רבי יצחק פתח, וזרח השמש ובא השמש וגוימר, היי קרוא איתמר, ורוקים נלי בנשמת הדבר נש. הפסוק הזה נאמר, ואנחנו העמדנו אותו על נשמת האדם. בשייט הדעיקה עם האימי דבר נש באי אלמה, כדין וזרח השמש. בשעה שהיא עומדת עם האדם בעולם הזה, אז זה וזרח השמש, שהנשמה דומה לשמש, והיא מהירה לכל הגוף. ובאה השמש, בזימנה דנפיק בר נש מאי אלמה, ואיש תיקח בתשובה. ובאה השמש, היינו... בעת שיוצא האדם מזה העולם ונמצא בתשובה, אז כדין אל מקומו שואף זורח ושם, יזקה יהיו כמה דעת אמר, הוא בא השמש ותהר, ואחר יאכל מן הקודשים. מי יאכל מן הקודשים? הנשמה שלו. בגלל שהוא עשה תשובה והוא מת בתשובה, אז הנשמה שלו מגיעה לעולם העליון ושם היא תאכל מן הקודשים. תוך חזי, כל חוי ואלמה קודש בריך ומחפר עליי הוא בתשובה. כל חטאי העולם הקדוש ברוך הוא מוכן לסלוח על ידי שאנשים עושים תשובה. בר מהאוליש נביש הדאפיק שום ביש על חברי. חוץ מדבר אחד, אם אדם הוציא שם רע על חברו, אז זה לא מתכפר, רק על ידי איסורים. והוא כמוע, תכתיב זאת תהיה תורת המצורע, זאת היא תורתו של מוציא שם רע. אביחיה אמר כל מן דאפיק ליש נבישה הסתאבן לי כל שייפוי והתחזי לסגרה. כל מי שמוציא לשון הרע, נטמעים כל איבריו וראויים להסגר. בגין דאי מילה בישה סלקה ואית הרוח מסעבה אלוהי ויסתיו, כי אותו הדיבור הרע עולה ומתעורר רוח תמה עליו ונטמע. עתי להסתיו המסעבין לי, בא להתאמם מתאמים אותו,
במילה דלתתא יתאר מילה אחרא לאילה. כשהוא מדבר פה למטה, אז למעלה גם כן מתעוררים מילים של טומאה. פוסח ואומר, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה וגוימר, מן דאבת מאימנה לבעלה אדרה לזוינו. מי שהייתה נאמנה לבעלה נהייתה זונה. מלאתי משפט משפט ודאי דקות שבריחו. צדק דק נסס ישראל. ובגינדי התארת מילה אחרי הסתלק מנה קודש הבריחו ושריה ברוך הדקתולי הדאו דכתיב ועתה מרצחים. ומה ירושלים קרת קדיש כך שאר בני נשא הלך אז כמו וכמו הדאו דכתיב זאת תהיה תורת המצורע שמה כל התומעה באה עליו. מאיפה באה התומעה? מזה שהוא מוציא שם רע, מזה שהוא מדבר דברים רעים, באה על בן אדם תומעה גדולה. הלכה פסוקה רמב"ם הלכות מעשה הקורבנות פרק ה', מניין ששוחטים קודשים קלים בכל העזרה אפילו אחורי ההיכל, שהרי נאמר בשלומים ושחטו פתח אוהל מועד להכשיר כל הרוחות. מה זה כל הרוחות? שאיפה שרוצים אפשר לשחוט, שהרי לא ייחד להם רוח, הוא לא אמר דווקא בצפון או דווקא בדרום, אז איפה שרוצים זה טוב. והוא הדין לשאר קודשים קלים, ואם שחטם בהיכל שירים, אבל אם שחטן בגגו של היכל פסולים, שאין הגגות ראויות לשחיטה כלל, אלא בקרקע העזרה. שלמים ששחטן קודם שנפתחו דלתות היכל פסולים, שנאמר פתח אוהל מועד רק בזמן שזה פתוח. אפילו היו דלתותיו מוגפות, הרי זה כנעול, אבל הפרוכת שעליו אינה פוסלת. העולה והשם והשלמים, בין של יוחד, בין של ציבור, זריקה דם שלושתן על גבי המזבח, שווה לעולם. וכיצד הוא עושה? כשלוקח הכהן אדם במזרק, זורק ממנו במזרק שתי זריקות על שתי זוויות המזבח והאלכסון, מחצי המזבח ולמטה על קרן מזרחית צפונית ועל קרן מערבית דרומית. הוא מתכוון, כשיזרוק אדם על הקרן, שיהיה אדם עקיף על הזוויות, כלומר, בצורה כזאת, כמין גם, כדי שימצא אדם על שתי מתנות, של שתי מתנות, על ארבע כותלי המזבח. הוא נותן את זה בשפיץ, כאן, ואז מה שקורה, זה הולך גם לפה וגם לפה. ואם הוא עושה את זה גם בקרן השנייה, יוצא שהוא נתן על כל קרנות המזבח, על כל הכתלים של המזבח. לפי שנאמר בעולה ובשלמים סביב הוא, והוא הדין להשם, שירי אדם נשפחים אל יסוד דרומי. מוסר מספר שערי תשובה של רבינו יונה דף דלת עמוד ג', אף על פי שאין לבעל תשובה לגלות אבונותיו לבני אדם, כמו שיש להבין ממה שאמר, ובקום רשעים יחופס אדם, אבל חייב להתוודות עליהם. לפני השם הוא ודאי צריך לספר. כעניין שנאמר, חטאתי הודיעך ואבוני לא חיסיתי. ונאמר, הנני נשפט אותך על אומרך, לא חטאתי. וחכמי ישראל זיכרונם לברכה פירשו פעמים שהמחסה פשעיו לא יצליח, כמו בעבירות שבין אדם לחברו, כי אין לו כפרה עד אשר ישיב הגזילה והחמאס והעושק, ועד אשר יבקש מחילה מאשר יציק לו או ילבין פניו או סיפר עליו לשון הרע. או בעבירות שבין אדם למקום ונתפרסמו לבני אדם, אז כי העושה עבירות בפרסיה מחלל את השם וחייב להתעונן ולהתאבל עליהם לפני בני אדם לקדש את השם. וזהו שכתוב, כי אחרי שובי ניחמתי, עניין ניחמתי החרטה והצער, כי עיקר התשובה במרירות הלב כאשר ביארנו. ואחרי היוודעי ספקתי על ירח, כך כתוב בפסוק. אחרי שנודעתי לבני אדם והתפרסמו אבונותיי, התאבלתי במעשים נראים לבני אדם, כמו ספוק על ירח, ונאמר, ישור על אנשים ויאמר חטאתי וישר העבתי ומודה ועוזב ירוחם. פירוש, אף על פי כי יסודות התשובה שלושה, החרטה והבידוי ועזיבת החטא הם יסודות התשובה, והחרטה והבידוי בכלל מודה, כי המתוודה מתחרט ואין תשובה פחותה משלושה אלה. כי המתחרט ומתוודה ואינו עוזב החטא, דומה למי שטובל בשרץ בידו שלא עלתה לו תבילה. אכן, מודה ועוזב ירוחם, כי הוא בעל התשובה. אף על פי שיש לו תשובה מדרגות רבות, כמו שביארנו, אמר אחרי כן, אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו ייפול ברעה.
פירוש, אף על פי שהוא מודה ועוזב, יש עליו לפחד תמיד. אולי לא ישלים, אולי לא ישלים חוק התשובה, כי היא צריכה מדרגות רבות. ויוסיף אומץ בכל יום להשיג המדרגות, גם יפחד, אולי יתחדש עליו יצרו, וישמר ממנו בכל עת. צריך הרבה הרבה, הרבה הרבה זריזות להישמר מהחטא, להישמר מהיצר הרע. אוי, ויוסיף יראת השם בנפשו תמיד, והתפעל תמיד אל השם לעוזרו אל התשובה ולהצילו מיצרו, ומקשה ליבו ייפול ברעה. האומר בליבו ישלמתי חוק תשובתי ואיננו משתדל תמיד להשיג מדרגות התשובה ולהוסיף בנפשו יראה, יענש על זה. כי הוא רם ליבב ואיננו מכיר מגרעת נפשו, וגם איננו מכיר גודל חיובו להכשיר דרכיו ביתרון הכשר לפני השם. זאת אומרת, לא החיוב על כל בני האדם שווה, כל אחד לפי כוחו. אז אתה יודע את הכוחות שלך? השם אולי נתן לך יותר ממה שאתה חושב. לכן כתמיד צריך להתעלות ולהוסיף ולהוסיף עוד עניינים של תשובה. גם איננו נשמר מיצרו העורב לו תמיד, על כן ייפול ביד יצרו, השם יצילנו, כן יהי רצון.